טוב, אני עומדת פה מולכם ואני עוברים לי צמרמורות בתוך הגוף, אני אגיד לכם בכנות. מסתכלת לכל אחד ואחד מכם בתוך הלבן של העיניים ואני ממש חשה מין זרם עובר לי בגוף. המקום הזה שאני עומדת בו והפריבילגיה הזאת שניתנה לי לעמוד פה ולדבר איתכם, היא לא מובנת מאליה. אני מתכוונת שבקלות אני יכולתי לא להיות פה היום. אני יכולתי להישכח אי שם מאחור בתוך המערבולת הזו שנכנסתי אליה, ואולי כן להתבונן לכל אחד ואחד מכם בתוך העיניים, אבל מלמעלה. ולפני שאני אדבר בעצם על המשמעות של הפרויקט הזה בשבילי ועל המשמעות של הקסם שפרוס פה מסביב, אני אשמח להציג את עצמי ועל קצת על הסיפור שלי ועל מה שעברתי. ובעצם איך רצה הגורל שאני זאת שעומדת פה ומדברת איתכם עכשיו. אז קודם כל נעים מאוד, אני רעות עוזר, אני בת 26 וחצי למי שמתעקש. אני במקור ילדה טובה הרצליה, היום אני סטודנטית לתיאטרון חברתי טיפולי באוניברסיטת חיפה לתואר ראשון, אני מסיימת את השנה השנייה שלי אוטוטו. וזהו, מי אני? אני לא אפרוס פה את הסיפור חיים שלי המייגע והכבד, אבל אני רק אגיד שהילדות שלי לא הייתה פשוטה. הייתי ילדה ובהמשך נערה בעודף משקל קל, וזה לא היווה איזשהו משקל רציני, אבל היום בדיעבד שאני מסתכלת אחורה, יכול להיות שזה היה חשש מצידי. חברי הטוב ביותר היה פרפקציוניזם. חבר נאמן, קשוב ובעיקר מדרבן להצלחה. החבר הזה היווה בשבילי מפלט. הוא היה זה שלחש לי באוזן כל הזמן שאני מסוגלת ושהכי טוב זה הכי טוב ושפחות ממושלם משהו לכישלון בעצם. וכשזה לא היה הכי טוב אז הוא הפך לחבר קצת פחות טוב. כזה שמלכה, מתסכל, מקטין, אבל הכל מאחורי מסכה ורודה בחייכנית. כשהיה לו משפט קבוע שהוא היה אומר, אני עושה את זה לטובתך. ובאמת, כנערה וכילדה ששואפת לשלמות, הרמתי על עצמי קשיים לא מעטים. וכל אלה בשילוב עם נסיבות חיים, בדמות רקע משפחתי סבוך, חרם, נידוי, כל מיני שאר מיני רכות משמינים פסיכולוגיים וכבדים כאלה, יצרו איזושהי קרקע מבעבעת שהובילו להחלטה די גורלית. תמיד הרגשתי שבמרוץ אל סופי אחרי משהו. לא ידעתי אף פעם אחרי מה, אבל תמיד הייתי באיזשהו מרוץ. וזהו, מגיל צעיר מאוד אני שרתי, רקדתי, שיחקתי, כבשתי במות, ובעיקר שידרתי עסקים כרגיל, שבאמת בשבילים היו כרגיל, כי אני לא הכרתי משהו אחר. תמיד דחפתי את עצמי לקצה, הופעתי בארץ, בחול, ואז הגיע הצבא. וזה היה לי ברור שקרבי זה הכי הכי, והתגייסתי לחיל השריון להיות מדריכה קרבי. רצתי בג'בלאות, שרצתי בלוחמים, נהגתי בטנקים, ותמיד הרגשתי שמשהו חסר. והדרך לקצונה הייתה קצרה מאוד. יצאתי לקורס קצינים, שובצתי בבסיס רחוק, בירוחם, למי שמתעקש. ושם זה מתחיל, הביאבוע הזה. כל מיני נסיבות, מפקד, חברות, תנאים ירודים בשילוב עם פרדיספוזיציה, נטייה מוקדמת שכזאת, הובילו להחלטה גורלית בדיעבד, דיאטה. זאת אומרת שהמחמאות והחיזורים גרמו לתחושת הערך לפרוח ולעלות, והמשקל הוא נבל וירד. בתקופה של משהו כמו 9 חודשים אני ירדתי משהו כמו 35 קילוגרם. הייתי יותר מתפקדת מאי פעם, ספק מתוך האופוריה, ספק מתוך הניסיון לחפות על הריק והוואקום שנוצר בתוכי בעקבות כל המערבולת הזאת. חתמתי 2 נוספות בקבע, בתפקיד בכיר, הייתי קצינה מצטיינת, מועמדת למצטיינת רמטכ"ל, מצטיינת נשיא. עברתי לתפקיד מסווג, דורש, יוקרתי, תפקיד כבד כזה, והמשקל ממשיך לרדת ולרדת. הוא תמיד אומרת שהוא לא חס על נפשי הרעבה. וככל שהימים חולפים, אני תולשת עוד דף מהלוח ועוד פיסה מעצמי, ופשוטו כמשמעו נאכלת מבפנים. בשלב מסוים התפקוד כבר היה ממש קשה. על גבול הבלתי אפשרי, לחפות על החולי זה היה מורכב מעין כמוהו, אני תמיד אומרת שזה היה מעין לשחק תפקיד ראשי בהצגה של חיי.
אני מצאתי את עצמי נשבת אל עולם הפרעות האכילה, האנורקסיה, וההידרדרות במורד התרחשה במהירות צי, רצופה, נטולת עקבות, והחולי שבו לקיתי הוא היווה בעבור מקלט מהשדים, מפלט מן הכאב, אבל יחד עם זאת ואולי נראה לי מעל הכל מלכודת דבש. בתוך המסכת ייסורים הזאת התקיימתי כשאני כל הזמן בין החיים למוות, נופלת, מתרוממת, לרוב צונחת שוב, והאור לא נראה בקצה הדרך. חוויתי אשפוז טראומטי במחלקה סגורה, נפילות, ועדיין הצלחתי להתבונן בעין חיצונית כמו שאופייני לי ולהסתכל על הכל בעין מפוקחת שכזאת, איך אני מוליכה את עצמי לעבר עולם אפל שהדרך ממנו לצערי לדאבוני די נטולת עדויות בשטח בקרב הלוקים בהפרעה, במחלה, איך שלא תרצו לקרוא לזה. אחרי כמה נפילות לתוך ההפרעה הסתנית הזאת, אני חוויתי היקף חרדה שהקיץ אותי מהסיוט שהייתי בו. ואז בהחלטה רגעית, כמו שבאמת אופייני לי, הכל טוטלי, החלטתי שאני יוצאת מתוך המבוך הזה, וידעתי שאני בחוץ אהיה, אבל ידעתי שהמפה שמנתבת אותי החוצה לא נמצאת אצלי ביד. התהליך לא היה פשוט, בלשון המעטה. אני לא פעם שאלתי את עצמי מה היווה בעבורי עוגן, איזה היבט מוחשי בחיים היה זה שמשה אותי מחוץ לביצה הזאת שנכנסתי אליה. אני עצמתי עיניים כשניסיתי לכתוב את זה וניסיתי להסריט לאחור את כל שחוויתי כמו סרט נע, ולפרקים הבחנתי בנקודות אור זוהרות כאלה, כשחיברתי את הנקודות האלה נוצרה מולי תמונה ברורה, תמונה. יש פה הרבה כאלה. שריב והפרויקט הנדיר הזה הוא אחד מהנקודות אור הבוהקות האלה שהתגלו לנגיד עיניי. אחד מהנקודות אור האלה שהיו בכל הדרך הזאת שעברתי, שאני עדיין עוברת, זה בעיניי מלחמה יומיומית ואינסופית, שאני תמיד אומרת שצריך להשתיק את השטן שנמצא על כתף אחת ולתת את במה למלאך שנמצא על השנייה. כי הם נמצאים שם תמיד, בדרך קבע, ובעיניי אצל כולנו. ואני תמיד אומרת שבריאות נפשית נמדדת באופן שבו, במינון, שכל אחד ואחד מקבל ביטוי בחיים שלנו, אצל כל אדם ואדם. 2020, אל הפרויקט הזה אני הגעתי בדרך לא דרך, אמא שלי ששמעה מחברה, מהבת שלה, על הקסם הזה שקורה מעור וגידים, כפר גלובלי קטן. ושלחתי הודעה לשרית ונפגשנו, גורלית לכם. שרית, בן אדם יחיד ממינו, אולי האדם שהכי הבין אותי בכל התהליך הזה שעברתי, הוא זה שהכיר את כל הקולות, את השדים, וידע מה זה הסיוט הזה שאני מתאמצת להקיץ ממנו כל כך. הפרויקט הזה, המתנה הזאת שקיבלתי ממנה, חקוקה אצלי בלב וגם על הקיר בסלון שלי בדירה, והוא נמצא אצלי בלב גם כשאני לא מתבוננת בו פיזית. היום הזה בעצם הוא סגירת מעגל בשבילי. אם אתם תסתכלו על הציור שלי, אז תראו שאני לא הדמות היחידה בו. יש שם עוד מישהו. הבן זוג שלי, הארוס שלי. חוגים היום בדיוק 4 שנים. זה יום השנה שלנו, ואם העובדה הזאת שפתיחת התערוכה הזאת מתרחשת בדיוק היום, יום שמסמל ניצחון אישי קטן שלי, זה לא גורל או סימן, אני לא יודעת מה יותר עוצמתי מזה. לנסח במילים איפה אני רואה את עצמי בעוד כמה שנים, זה היה משימה מאוד מאוד קשה בשבילי. אני לא ידועה כאחת שמתקשה לנסח את עצמה בכתב, כמו שאתם רואים, אבל באמת שזו הפעם הראשונה שזה צריך ממני למצוא בעצמי כוחות שלא האמנתי שחבויים בתוכי, ולראיה תוצר אסתטי, צבעוני, יצירתי, אבל בעיקר מחזק עמוק ומעורר השראה. בעבורי ובעבור סובביי. יכול להיות שאם היה עליי לנסח שחור על גבי לבן איפה אני רואה את עצמי בעוד 4 שנים, זה לא היה נראה ככה. אבל הרי תרבו של אדם להתפתח, להתקדם, לצבור חוויות ולעיתים גם לשנות תפיסות ואידיאולוגיות. אבל זה לא רלוונטי, ההפך הוא הנכון, זה הקסם של הפרויקט הזה, לקחת נפש פצועה שמטפסת שלב אחרי שלב בסולם ובעצם להיות הגורם שמדרבן אותה לעלות ולבחור בחיים בסופו של דבר. ההזדמנות היקרה מפז הזאת שניתנה לכל אחת ואחת ממשתתפות הפרויקט הייחודי הזה היא זו שמנסחת עד כמה משמעותי, מרתק, מספק, מקדם, קצרה היריעה מלהכיל הפרויקט הזה.
לא בכדי בחרתי ללמוד תרפיה בתיאטרון. אני מאמינה בכל ליבי שלאמנות יש דרך חלק משמעותי בדרך להחלמה. טיפול יצירתי סולל נתיב ברור ומאורגן, מנסח מגוון דרכי פעולה ומהווה כלי חדשני וחלוצי, כשם שהפרויקט הזה חדשני וחלוצי, ובעיקר אופטימי ומעצים. אי אז שהתאשפזתי, כתבתי מילים בתוך איזה יומן סתם כזה, ובשביל האירוע הזה פתחתי אותו והלעלתי והתחלתי לקרוא קצת. ומצאתי מילים שכתבתי שבעיניי מבהירות יותר מכל חפירה הזאת שעשיתי פה עכשיו מולכם. מבהירות עד כמה הפרויקט הזה אמיתי ונכון. ואם אני אמרתי שהפגישה שלי עם שרית היא גורל, אז המילים האלה מבהירות בעיניי באופן מצמרר כמה זה ההתבטאות הזאת נכונה ואמיתית, ואני אסכם בהם. דבר מה חשוב שלמדתי. לאהוב את הפחד משמעו להאיר חדר חשוך. להתמקד באהבה, ביצירה, משמעו להעצים את האור, כשזה יגבר על החשיכה ויחדיר הבזקי אופטימיות אל תוך בור אפל. פחד צולל מהאהבה. ואם מציף את המחשבות האינסופיות הקיימות בי, באהבה אינסופית, הפחד יתנדף, ייעלם אט אט, החרדה תדעך ושלוות נפש תחל להראות אותותיה. בחירה ביצירה כתרופה. בחירה באמנות כמזור נדמים לי כאישור סופי של בחירתי בחיים, ובעיקר מבהירים לי עד כמה הפרויקט הזה היווה הכרח בעבורי. אז תודה לך שרית, על היותך פורצת דרך, על היותך זו אשר פתחה בעבורי את הצוהר והעניקה לי הזדמנות מוחשית ומרפא. הזדמנות לבחור בחיים.